אני מסתכל עליך בזמן הכתבה, ואני רואה את העיניים, אני רואה את מה שעובר לך בראש, אנחנו לא נבין אף פעם. עמיחי פשוט גיבור. מה את יכולה לספר לנו קצת על עמיחי? וואי, אני עוד לא במקום של לספר כזה בלשון עבר, זה עוד מרגישה אותו ממש פה, איתי, איתנו. באמת, אני חושבת שהוא, כאילו, המילה גיבור היא מתאימה לו מצד אחד, מצד שני, הוא היה אדם מאוד מאוד פשוט, כאילו, חי את החיים בפשטות כזאת. אז זה לא מתחבר לי, הגיבור... בגלל שהוא לא היה הזה. מנחס לעצמו. בכלל לא, בכלל לא, ממש... וכן, הוא היה גם גיבור בחיים לגמרי, אבל זה היה כל כך טבעי, זה היה כל כך חלק ממה שהוא, שלא ראינו את זה בתור איזה... לא, זה לא היה תכונה שהייתי מגדירה אותו. אני רואה את העוצמה שלך, של המשפחה, מהחלק הזה אנחנו נשדר את כל הכתבה. משפחה עם המון עוצמה, משדרת המון כוח, וכך גם היה עמיחי. מאיפה העוצמות האלה? שאלה טובה. קודם כל, אני רוצה להגיד שהעוצמות האלה זה גם עוצמות של כאב. יש כאב מאוד מאוד גדול. זה בא ביחד עם העוצמות של הרוח ושל הגבורה. יש גם כאב ועוצמה מאוד מאוד גדולה, שבטח בחנוכה אנחנו מרגישים את זה, אני מרגישה את זה עוד יותר בעוצמה, את החוסר ואת הכאב ואת הגעגוע. היה לנו שריפה בבית לפני 4.5 שנים, ועמיחי ממש ככה הוציא את הילדים שלנו בגבורה מאוד מאוד גדולה מהבית, והטלית שלו נשרפה אז, ואימא שלו קנתה לו טלית חדשה ורקמה עליו את הפסוק גיבורי כוח עושה דברו. ואז היא דיברה על זה שהגבורה שלו אז באה מתוך מקום כזה שאני רוצה לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני בעולם הזה. כאילו, מין אדם שמפנה את עצמו, מפנה את כל הצרכים שלו ואת הרצונות שלו לרצון שהוא יותר מתוך גדול. מתוך אמונה שלמה. מתוך אמונה גדולה, כן. זה נראה לי הרוח של הגבורה של עמיחי, זה העוצמה הזאת של פשוט להתחבר למשהו שהוא יותר גדול ממני. יכולה להגיד גם שאפילו בקיבוץ שאנשים אומרים כאילו, הוא יצא להציל את החיים שלנו, אני מרגישה שהוא יצא בשם משהו יותר גדול אפילו מזה, כאילו, הוא יצא להציל את עם ישראל, את הכבוד של עם ישראל, והוא באמת היה שותף בקרם שלום, אני חושבת שהתחיל לחזור הכבוד הזה של עם ישראל בלחימה שלהם. וכל זה קורה כשהוא יוצא החוצה בזמן שאת עם הילדים... אנחנו בממד, כן. אנחנו מתחבים. הרגשתי ממש במלחמה כפולה כזאת, שאני... הוא במלחמה ואני במלחמה לא פחות קשה. אנחנו בממד, לוקח לנו זמן להבין את המשמעות של מה שקורה, כאילו הוא יוצא... הוא יוצא ועוד לא הספקנו לדבר על מה קורה. הוא עלה על ציוד ויצא די מהר. הוא כן שלח לי הקלטות תוך כדי, ובהתחלה הוא אמר לי, חיסלנו את מי שצריך לחסל. אחרי ההתקלות הראשונה של המחבלים שהייתה להם, הם היו בטוחים שנכנסו מחבלים לכרם שלום, והם הרגו אותם, ואפשר להמשיך הלאה. צריך לומר, הקלטות, אני לא יודע אפילו לבחור את המילה, מצמררות, מרגשות, לא יודע. מתמצתות אותו מאוד. מתמצתות, כן, אולי. בואי נשמע את ההקלטות האלה, הנה. אין מה לעשות, אנחנו באמצע האירוע, בתוך הקיבוץ. הכל בסדר, הכל בשליטה, קטעת כאן יש לנו במצב הכי טוב מכל הקיבוצים באזור. אבל עצרים אותי פה, ותייצרו להם אווירת חג, לא יודע מה, תרקדו איתם, תעשו תפילה, תביא להם את כל הממתקים שיש בבית. בסדר? צריך לעבוד עכשיו ולעשות להם הרגשה טובה, וזה המשימה. איזו עוצמה. ואיזה רוגע, ומשדר את הרוגע, אני לא יודע כמה הוא... הוא רגוע, אני תמיד צחקתי עליו שהוא אדיש, כאילו, היה בו משהו, גם בשריפה, אני הייתי באיזה סטרס מטורף ממש, וגם אחרי, הוא הוציא את הילדים, והוא שמר על קור רוח ממש, כאילו, תמיד אני אמרתי לו שאני מפחדת שהוא ימות בפיגוע, שהוא פשוט יראה מחבל והוא ירוץ אליו בלי נשק, כי כאילו, הוא כל כך כזה שיש לו כזה, הוא יודע איך להתמודד במצבי לחץ. וזה בעצם מה שהוא יצא, הוא יצא כאן לרוץ ולשמור ולהגן, בלי לחשוב בכלל פעמיים, תוך רוגע. כן. תוך הבנה שזה מה שצריך לעשות. הזוג שלו שהיה איתו בכיתת כוננות אמר לי,
את לא מבינה כמה זה היה תלוש ההקלטות שלו בתוך הסיטואציה שהיינו בה. שומעים גם יריעה נראה לי בהקלטה הזאת. כן, בסוף. הוא אמר, פשוט תוך כדי הלחימה, הוא פשוט הקליט לך כאילו, תוציא להם את הממתקים שבבית, תרקדו איתם. כן, הוא אמר לי, אל תהיו שעננים בהקלטה אחרת, נצח ישראל לא ישקר. בלתי נתפס. בלתי נתפס. כשאני מסתכל על השם שלו, עמי חי. ישראל עמי חי, זה השם המלא שלו. בכלל, אז ישראל עמי חי. ואתה מסתכל, ואתה אולי מזה מבין את העוצמה, השמות לא ניתנים סתם בסוף, מתחבר לכל בן אדם. הברית שלו הייתה ביום השואה. וואו. יש לו סבא וסבתא שהם עברו את השואה, וזה משהו שמאוד הלך איתו. כאילו, הסבא וסבתא האלה שבעזרת השם שלהם בריאות ונחת עוד. המקום הזה שלהם היה מאוד מאוד מחובר גם אליהם וגם לסיפור הזה של העם ולנצח הזה. כאילו, הוא אמר לי כל הזמן, יש פסוק, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. אמר לי, אני רואה את סבא וסבתא, ואני מבין מה זה, הם עברו כל כך הרבה, והעם שלנו הרבה יותר חזק מכל הדברים האלה. מטלטל ממש, מטלטל ממש הסיפור הזה, אני מניח שהימים האלה שעברת עם האחדות הזאת שאת רואה בעם ישראל, אני מדבר על רוב עם ישראל כולו, גם אלה שנלחמים, החיילים שלנו, וגם המשפחות, וכל מי שמגיע לבקר. נכנסנו לתקופה אולי ידענו שהיא קיימת בנו, אבל לא ידענו עד איזה עוצמה אנחנו נקבל. אז אולי אני אגיד בהקשר הזה שאנחנו גרים בכרם שלום, וזה קיבוץ מעורב, קיבוץ של דתיים וחילונים, שחיים את היחד הזה כבר 5 שנים. אנחנו 5 שנים שם, התחלנו שנה שישית, וכבר שהיה את כל העניינים, עוד לפני המלחמה, את כל הפירוד והמחלוקות, זה כאילו לא נגע בנו, לא כי אין בינינו שמאלנים וימנים ודתיים וחילונים, אלא כי אנחנו פשוט חיינו את החיים עם המון אהבה, עם המון הקשבה, עם המון נתינת מקום, לעמיחה היה חלום שהסיפור הזה של כרם שלום יסופר ושאנשים יכירו את הדבר המיוחד הזה. ואני אומרת, אולי זה, הלוואי שבמוות שלו זה כן קצת יסופר יותר, ולא רק יסופר, אלא יהיה איזה דגם לחיים משותפים. כי אני חושבת שמה שקורה בכרם שלום זה באמת מיוחד, ואולי דווקא הפריפריה מאפשרת את היחד הזה. והתקופה הזאת של האחדות באה ממש ממש קשורה לחיים שלנו. יחד לחיות ויחד להילחם גם. כן. ויחד, הכל ביחד. טליה, אין לי איך לנחם, אבל אני חייב לומר לך שאני שומע את הסיפורים, ואני שומע על עמיחי, ואנחנו פשוט מקבלים כאן חיזוק. חיזוק עצום. מאדם עצום ומאדם מיוחד, שאפילו שלא הגדיר את עצמו כזה, והכי רגוע והכי... אבל באמת גיבור אמיתי. שנזכה לבשרות טובות. אמן. בעזרת השם, כולנו, והמשפחה שלכם, וכל עם ישראל ביחד. אמן. בכרם שלום. טליה, תודה רבה. תודה רבה.